תגידו, אתם רוצים לטעום מהיוסי שהכנתי לקראת לילה יהיה בסדר? הכנתי סיר ממש גדול, אז לא אכפת לי לתת לכם לטעום קצת. אני אשמח. רגע, אתה רוצה שאני אעזור לך להביא את הסיר מהמטבח? אין צורך, אני מפלץ. אני יכול להביא את הסיר בקלות. זנב שואל, שן חזיר, מהמטבח אקסום לי סיר. וואו! מיכל, אני מזכיר לך, זהו המאכל המסורתי שכל המכשפות, המפלצות והשדים הכי אוהבים לאכול. רגע. נו! זה מאוד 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 מעניין. זה מאוד מעניין וגם מאוד מצמי. זה מצמי. סליחה, אני חייבת לשתות מים. אני חייבת מים.